ערב טוב, שלום לכולם וברוכים הבאים. אני דוקטור אנבלה שקד ויש לי את העונג והכבוד לפגוש את דוקטור תמרה טילמן, שלה אני צריכה להגיד בוקר טוב מפני שהיא מתחילה את יומה בסיאטל כשאני יושבת לי בממדי בכפר סבא, ואני מתלהבת ונרגשת בשבילי תמיד, אבל גם בשבילכם שאתם הולכים להכיר אישה פשוט יוצאת דופן בכל מובן. דוקטור תמרה טילמן היא רופאה כירורגית שבאמצע דרך עקב תאונה עשתה סלטה באוויר ונחתה להיות מומחית, עשתה דוקטורט על פרדיגמות ברפואה, ומאז היא לא מפסיקה לשבור פרדיגמות ולבנות חדשות, והיא עוסקת במיוחד היום מכל עיסוקיה בנושא של חדשנות. היא פרופסור לחדשנות באוניברסיטאות גם מסין, והיום אנחנו נדבר על חדשנות אישית, על איך אנחנו באמצעות הייחודיות שלנו, התרומה שלנו, אתם תשמעו היום מושגים כל כך מרתקים על התרומה שלנו שיכולה להיות לעולם כשאנחנו הופכים את המקריות למקוריות. שלום דוקטור תמרה טילמן, מה שלומך? שלום דוקטור אנבלה שקד, השבח לאל טוב, והעונג הוא שלי, מכיוון שמקריות הביאה אותנו למפגש בבוסטון לפני 10 שנים. משהו כזה. אוקיי, אז בואי ספרי לנו ככה ממש כמו הקדמה, מה in a nutshell, כאילו מי את, מה את עושה היום ומה הדבר המיוחד כל כך הזה שאת מביאה היום לעולם בסדנאות, בהרצאות ובמפגשים רטריטים, במפגשים יוצאי דופן עם אנשים יוצאי דופן. קודם כל, הדבר שאני מדברת עליו הוא בעצם חיי האדם, ומהלך חיי האדם מורכב משני דברים, שני קווים מקבילים שלכאורה לא קשורים אחד בשני, ומיד נראה שרצוי שהם יתחברו ויתקשרו. האחד, האדם חווה במהלך חייו אוסף של אירועים מקריים. וכל אחד יכול לחשוב על זה. ישבתי במטוס, פגשתי מישהי, אני באתי להרצאה רק מכיוון שהיא הייתה רחוב מאיפה שגרתי בבוסטון, ופגשתי את אנבלה וחיי השתנו. השני, כל אדם יצר לעצמו עולמות מורכבים ושונים. עולמות של ידע, של תחביבים, של השכלה, אפילו לפעמים של התנהגות. למשל, אנחנו לא מתנהגים אותו הדבר במקום העבודה, או לאמא שלנו, או לשליח בסופר. וכאן מגיעה תפיסת העולם שלי, בעקבות אירועים שקרו לי, שאולי נצליח לדבר עליהם, תפיסת העולם שנקראת מולטיברסיזם, יקום מקביל, ובתפיסה הזאת חובה עלינו למזג את שני הדברים האלה, חובה עלינו לקחת גם את המקריות וגם את העולמות שלנו, לעשות אינטגרציה וליצור מזה משהו חדש. אם יצרנו משהו חדש, הגענו ממקריות, מעולמות הידע, לסרנדיפיטי ולחדשנות. ואגב, את רוב הדברים האלה אני יצרתי כלים מעשיים, אפשר את רובם לעשות אפילו רק עם שאלה אחת. אבל התפיסה שלי הבסיסית היא שבעצם כל אחד מאיתנו נולד להשפיע, וזה באמצעות אותו ערך שממזג את המקריות שלנו, את מה שחווינו, את העולמות שלנו, ויוצר על ידי יצירה דבר שנקרא ערך סינגולרי ומצוינות. זה האפשרות שלנו להפוך לגרסה הכי טובה שלנו, והדברים האלה שאני מדברת עליהם הם דברים פרקטיים, ואני רוצה לשים את זה כאן במיידית. אני לא רוחניקית, הרגליים שלי מאוד נטועות ברצפה, אני מגיעה ממדע, אני מגיעה מרפואה, אבל ההבנה שלי, בנוסף למחקרים שאני עשיתי, מחקרים מדעיים אחרים, היכולת להשתמש בשניהם כחומרי גלם לעשייה, ואני אגיד כאן אפילו להצלחה קיצונית, בעצם עוברת דרך הבנה שיש חוקיות ויש רוטינה.
אם הבנו שיש חוקיות וניתן ללמוד אותה, זה מה שאנחנו מלמדים בפילוסופיה של יקום מקביל, מולטיברסיזם, ואם אנחנו מיישמים, מגיעים למקומות מאוד נפלאים, כמו שקרה לי. אני חושבת שאני אדם ממוצע, שהגיע להישגים לא ממוצעים, ולסטודנטים שלי שחלקם הגיעו באמת להישגים יוצאי דופן. אז שני הקווים המקבילים האלה, מקריות, עולמות הידע, הם חומרי גלם ייחודיים לאדם, וכמו בכל מתכון, אפילו של עוגה, אם לא השתמשנו בכל החומרים, בכל המרכיבים, לא נקבל את העוגה הטובה, לא נממש את הפוטנציאל, נקבל משהו אולי שלא תופח או לא טעים, וכך גם בין האדם. אם לא השתמשנו באירועים המקריים, אם לא מזנגנו את חיינו, אם לא הפנמנו שאפשר לעשות את זה, אנחנו חיים מתחת לפוטנציאל שלנו.